המיץ פשוט נשפך פרחים הבאים לפארקו, תחנת יבאצ'ו בעיר נגויה, כמובן ביפן. נכון, אני ישראלית שחיה ביפן, עושה סרטונים על אוכל ביפן, ויש לי גם ערוץ ולוג, יש לנו גם חבילות שאנחנו שולחים, יש חבר מועדון, תצטרפו ותעזרו לנו לעוד סרטונים נדירים ומיוחדים ביפן, כי הרבה כותבים לי שהם טסים ביפן בגללי, בגלל הסרטונים שלי, זה עזר להם ביפן. אז אני שמחה שזה עוזר, בעיקרון זה המטרה שלי. כל מה שאני עושה בסרטונים זה לעזור לכם וגם לעשות משהו כיפי. הערוץ שלי בשביל לעזור לכם וגם שתוכלו ליהנות מסרטון. אז היום אני אומרת לכם מה טרנדי כרגע ביפן. איך אני יודעת מה טרנדי? אני הולכת לאינסטגרם, בודקת מה יש בנגויה, מה טרנדי, מה מצטלם הכי הרבה, וזה מאוד קשה לחפש כי אתם לא חיים ביפן כרגע. אז אני פה בשבילכם עוזרת ועוברת את המקום הזה מלא copyright claims. יאללה, בואו נראה לכם מה אני מצאתי. אז כשיוצאים מפה מהפארקו, מתחנת יבאצ'ו, יש עוד פארקו, יש כמה פארקוים. אז אם אתם באים לפה, תבררו על המקום. זה מין בניין קניון, אני לא יודעת איך להגיד את זה. סוג של בניין קניון כזה של כמה קומות. ונפתח משהו חדש, משהו מה זה טעים, שאני בהתחלה חשבתי, לא, זה לא טעים, אבל אמרתי, יאללה, אני טעם. זה טעים מאוד, זה טעים מאוד. וגיליתי שזה עכשיו טרנדי בכל מקום באינסטגרם, כולם מסתלמות עם זה כי זה חמוד. כמו הקרייפ שאכלתי, זה היה מטורף, באמת. מגיעים לאזור של המדרגות, יש כמה מדרגות שאפשר לרדת לקומה למטה, אבל תמצאו אחד מהם, תעשו פה סיבוב, יש פה ריח טוב של לש. כל המקום הזה מריח כמו לש. יש פה מלא מאכלים, גם קוריאנים וגם כל מיני חטיפים. יש פה, מה עוד יש פה? יש פה חנות שלמה רק של עוגיות, של סטלה, אנחנו מה זה אוהבים. יש פה את זה, אני לא יודעת מה זה אפילו. משהו טייבני, סיני? לא יודעת. זה טעים בטירוף, אימאלה. אתם חייבים, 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 חייבים לנסות את זה. לעשות סרטון לנסות, תגיבו, עירה תעשי. אז מה שאני באה לפה, לא רק שיש פה מאפייה, תראו זה מפוארת. כאילו שמו פנינים בפנים. אתם מבינים את היופי הזה? שיא! זה טעים. זה אזוקי וחמה. למה לא טעים? אוקיי, אני באה בשביל זה. זה ליד המוז'י. אני באה בשביל זה. זה מה שעכשיו טרנדי. זה התפוחים המצופים האלה. היה בעיקרון רק את הפליין הרגיל שהוא שם, ואני רואה את זה גם במקומות אחרים. אבל מה שמיוחד פה, יש פה את הוויאז', נראה לי ככה מבטאים את זה, צ'וקלט, קולה, אני לא יודעת, זה אשכרה בטעם קולה, וקינמון. וזה הפליין הרגיל, לא טעמתי אותו. אבל אני טעמתי את זה, חבר'ה. הדבר הכי טעים בעולם. מה שהוא עושה אותו טעים, זה לא הציפוי גם. זה האיכות של התפוח, בדרך כלל במקומות כמו פסטיבלים ומקומות אחרים. סתם ישימו לכם תפוח, King of Ringo. אז התפוח מאוד מאוד אחד, הוא מאוד מאוד טעים, ובואו ניקח אחד. מחיר טיפה יקר. וויש קונסו. בואו ניקח וויש, קוראת אותו? ואין מכינות שם, זה יפה עשו למקום. ממש כאילו פיות חיות פה. תצוגה מהממת. אפשר לחתוך את זה, אני לא רוצה לחתוך את זה, אני רוצה לראות לכם איך זה נראה. אני אכלתי את זה חתוך פעם שעברה, וזה הדבר הכי טעים בעולם. התפוח הזה פשוט אדיר. בא לי ללכת לאמורי ולקנות את התפוחים האלה, או להזמין מאמזון. ועכשיו היא מצפה לי, באתי בזמן. וואי, אני כל כך מאושרת. Yeah, just like... אוקיי. היא מנערת את כל ההפקה. כן, איך אוכלים את זה בלי... איזה חכמים. יפנים אלופים באריזות. עכשיו אני אבקש לפתוח, כי אני חייבת את זה פתוח. ועוד אחד של מישהו אחר, לא שלי. גם הזמינה את הדבר. יאה! איזה כיף. אני הגעתי לזה עם מס. אז קוראים למקום פום משהו טוקיו נגויה פארקו. איזה מושג, איך קוראים למקום? הנה השלט.
מקום דמור, טוקיו. אז אם מישהו נמצא בטוקיו, לכו לפומה דמור טוקיו. יש גם בנגריה. אז לכו למקום הזה, זה טעים כל כך. בוא נפתח את זה? יאללה. זה טיפה יקר, זה אולי בערך 700 ין כמעט, אבל בוא נראה לכם מה יש בתוך השקית. גלויה. מסבירים איך לחתוך את זה אם אני רוצה. נחמד. אוקיי. רואים את הגלויה? יפה. עכשיו בוא נוציא את זה. ארזו את זה אלוף. עכשיו אני הולכת לעשות פה בלגן. שים בצד. זה עדיין חם. זה מתפורר, בגלל זה אני הולכת לפרק את הנייר. דומה לנייר אפייה. אז כל זה הולך למטה על נייר לאפייה. אז אם אתם רואים דברים נופלים, זה הכל בסדר. אז תראו את זה. בוא נעשה תמונה. וואה, זה ריח טוב, מתוק. חייבים ליק. זה טעים. אז קודם כל הם מצפים את זה בקרמל, לא יודעת איך לקרוא לזה, ציפוי הרגיל. אדום, ואז הם מצפים את זה בסוכר מתוק כזה. הוא לא סוכר רגיל, זה לא סוכר, זה הפקה כזאת עם מתוקה טעימה. בוא נטעם עוד ליק. נם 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 נם. מלקק את תפוחים פה. וואי, קשה לקחת ביס. אוקיי, זה טוב לאכול את זה כשזה ישר מוכן. פעם שעברה ביקשתי לחתוך, זה התקרר לי טיפה. טעים, טיפה חמים, טיפונת. עוד ביס. טעים. טעים, התפוח עם אלה, עם תפוחי המורי הזה, המורי, זה מחוז. מתוקים, עסיסים, מיץ, מיץ, אני... הרוב זה לא אני. כל הרטיבות הזה, הרוב זה לא אני, זה התפוח עצמו. אז אני לא חושבת שכל תפוח יהיה טעים, וזה אחד הסיבות שלא הייתי אוכל את זה בפסטיבלים, לא הראיתי לכם. ראיתי את המקום הזה, זה היה מפואר, ממש יפה, יש שלט יפה כזה גדול של התפוחים, שאומר שזה היה המלח של התפוחים. אמרתי, אוקיי, מושקיעים, בוא ננסה. צדקתי. איך צדקתי? ואחרי זה, בתוך את האינסטגרם, מה, אני רואה את זה בכל מקום עכשיו באינסטגרם טרנדי, כי קניתי את זה. וואי, זה טעים. זה ממש ג'וסי. תראו אותו, הוא ממש נוזלי וג'וסי. רון לא היה מצליח לאכול את זה, אבל חתוך אולי, אולי. זה תפוח מצופה הכי אהוב עליי. מישהי ביפן, תבואו למקום הזה. כנראה יש את זה בטוקיו. תקחו את הוויאז' ותגיבו לי מ-1 עד 10 כמה אהבתם את זה. ואם טעמתם פעם תפוח מצופה, תגיבו אם אהבתם את זה או לא. אני אישית נמנעתי מזה כל כך, כי זה נראה קשיח, לא נראה כיף. התפוחים אני יודעת שיקנו זולים כאלה רק בשביל הטעם, אבל פה זה השקעה. וואי, זה עסיסי. לקחת שלוק של מיץ תפוחים. אין דברים כאלה. אני יכולה להיות ככה, כי... אוקיי, מאוד חשוב. טיפ. קניתי את זה ככה כי זה נורא מגניב יותר למצלמה, אני כנה איתכם, אבל תקנו חתוך כי זה בא בקופסה במזלג, וגם זה יתפתח לכם בכל מקום, סתם יהיה מלוכלך ומגעיל. למזלי יש לי פה שולחנות. אז זה החטיף שלי להיום, וכשתבואו ליפן תנסו את זה, אתם תראו שיש לזה טעם מטורף, חשוב מאוד התפוח. ובמה זה מצופה. כשאני הזמנתי, ראתה איזה מישהי, הזמינה גם, אתם ראיתם, הזמינה אותו דבר כמוני, כי יודעת שזה מעולה. מה שמאוד חשוב לדעת, הציפוי האדום
אין לו איזה טעם חזק של סוכר, כאילו, פיצוצים של סוכר למוח שאני מאוד לא אוהבת. גם הציפוי, הרפקה, גם לא, לא מתוקה בטירוף, אבל טעים, טעים, טעים. כמו שאני תמיד אומרת, אני נכנסת למקום, תמיד באים אחרי הלקוחות. באמת נראה לי שאני סיימתי להיום עם התפוח. אם הגעתם לכאן, תשאירו לייק, תגיבו, תשתתפו. תרשמו לחבר המועדון, כי אנחנו עכשיו מסוגלים לשלוח חבילות. מי שבלג'נדר יכול לקבל חבילה כל חודשיים, שאומר, חבילה מסתורית ממני, חטיפים, בהפתעות. זהו, נתראה בסרטון הבא, מתנה.